כיום הבעיה היא, האנשים חיים יותר שנים, ברוך השם, כן? והם, אבל הם גם יותר חולים, כי ככל שאתה מאריך את החיים, יש הרבה יותר אתגרים שאנשים מתמודדים איתם. האם אנחנו יכולים לסייע ולהחליף בחלק מהתפקודים את הרופא? זה איך אנחנו יכולים להשתמש במערכת ממוחשבת, לעזור לאנשים שיש להם בעיה נוירולוגית או בעיות אחרות. זה מאוד קשה. איך אתה נותן חיזוקים חיוביים כדי שאנשים, ואיך אתה עושה את זה בצורה שיהיה מותאמת לבן אדם ובצורה ממוחשבת כדי שזה יעזור? מה אני רואה בחלומי? יהיה רובוט שיסייע לזקן. והוא לא רק יזכיר לו לעשות משהו, או הוא לא רק יגיש לו קפה בבוקר, אלא הייתי רוצה שיהיה איזשהו רובוט שיוכל לעשות איזשהו מכלול. אני חייבת להגיד שאלה כשדיברתי על זה פעם בבית ספר תיכון, שאלה אותי הבחורה, רגע, ומה עם הקשר האנושי? אז אני לא רואה את הרובוט שמחליף את הקשר האנושי, אבל שהבן אדם והרובוט ביחד הם יוכלו לתת שירות מאוד טוב לאנשים. אז דוגמה לפרויקט שבאמת מסייע וטכנולוגיה שמאוד מקדמת, זה פרויקט של רכבים אוטונומיים. אנחנו נותנים לרכב את היכולת לנסוע באופן אוטונומי על סמך איזושהי משימה שהמפעיל טוען לו. הרכב מסוגל לזהות את הדרך, לזהות מכשולים, להתמודד איתם, לעשות בעצם כל מה שנהג אנושי עושה. והפרויקט הזה הוא בעצם מציל חיים באופן מיידי. הוא מאפשר לשלוח את הרכב במקום חיילים כדי להביא תצפית ממקום שנמצא תחת אש, ולהביא מודיעין לכוח שאמור להתקדם לאותו אזור, לבדוק אזורים שהותקפו כימית, להביא כל מיני סנסורים שבודקים, האזור הוא נקי ואפשר לשלוח לשם אנשים. הוא יכול לאפשר לפנות פצועים משדה קרב, שיירות שמובילות אספקה, הרבה פעמים מותקפות. שיירות כאלה יכולות לנסוע שיירות שלמות באופן אוטונומי לגמרי, בכלל ללא חיילים. הייתי רוצה להאמין שהיכולות האלה גם יכולות בעתיד לחדור לשוק האזרחי, ויכולות של רכבים אוטונומיים, אז בעתיד יהיו בסיס לאוטוסטרדה אוטונומית, ולא תהיינה תאונות, כי האוטוסטרדה שולטת בכולם ועושה מוניטורינג לכל הרכבים. וזה מין חזון כזה שהוא מאוד יפה, ובאמת יש פורומים שמדברים עליו ומנסים לקדם אותו. גם המערכת שאני עובדת עליה כיום, שהיא מערכת הגנה למסוקים ומטוסים מפני טילי כתף, היא מערכת שמיועדת גם לפלטפורמות צבאיות, גם לפלטפורמות אזרחיות, ובעצם מסירה מהם את האיום העיקרי, שזה איום של טיל שיפיל את המטוס. בהקשר של חיידקים ואנטיביוטיקה, אחד האתגרים הוא להבין למה עמידות מתפתחת כל כך מהר. מה זה עמידות? זה אומר שחיידק בעצם מקבל איזשהו גן שמאפשר לו לצפצף על האנטיביוטיקה. והוא גדל באנטיביוטיקה וזאת בעיה עיקרית היום. אנחנו שומעים על החיידקים האלה שפתאום תוקפים איזה חולה והוא מתאים אותו בבידוד ואין מה לעשות איתו. להבין את התהליך האבולוציוני של איך חיידק עובר אבולוציה והופך מחיידק שפעם לא היה עמיד לאנטיביוטיקה, לחיידק שעמיד לאנטיביוטיקה, עם הכלים שלנו, של הסתכלות על חיידק בודד, זה האתגר שלנו עכשיו.